טוב, בוקר טוב. אני אסף מהפקולטה להנדסה ביו-רפואית. אני אציג לכם את המחקר שלנו. המחקר שלנו נוגע לנאו-וסקולריזציה, שזה אותם כלי דם חדשים שנוצרים בפלאק שנמצא בקרוטיד, והמחקר שלנו נוגע לכימות אותה נאו-וסקולריזציה. קצת רקע קליני. אירועים קרדיו-וסקולריים זה אירועים שבמדינות מפותחות הם גורם המוות מספר אחת, ובמדינות מתפתחות זה גם הולך לכיוון הזה. הרבה מחקרים מראים שבניגוד למה שחושבים היום, סטנוזיס, היצרות בלומן של הקרוטיד, אין לו קשר משמעותי לאותם פלאקים שמועדים להתנתקות. אנחנו קוראים להם vulnerable plaque או rupture plaque, או אותם פלאקים בעלי סיכון לגרום לשבץ. מה שאנחנו יכולים לראות זה שדווקא במקרים קורונריים שראו במחקרים, 70% מהפלאקים, 70% מההסתבכויות קרו בגלל פלאקים שהם פלאקים פגיעים, כאלה שמועדים לקריאה, כש-20% היו מקרים של היצרות חמורה יחסית בקרוטיד, ו-50% היו בכלל בלי היצרות. עכשיו שומעים? כן. אוקיי. אז מה שקורה, אני אדבר גם קצת יותר חזק, מה שקורה זה ש-70% מהסיבוכים היו בגלל פלאקים שהם פלאקים בסיכון, ו-30% היו בגלל פלאקים שהם לא בסיכון, שנקראים, שהם לא פלאקים vulnerable plaques. מחקרים רבים מראים שיש נאו-וסקולריזציה בתוך הפלאקים האלה, ומראים קשר מאוד ברור, קורלציה מאוד ברורה, בין דרגת הנאו-וסקולריזציה לבין הוולנרבל פלאקס. כשמחקר שיצא ב-2010 מראה שיש עוד פעם קשר מאוד ברור בין הרכב הפלאק לבין יכולת החיזוי שלנו לאירועים קרדיו-וסקולריים. כמו שאתם רואים, יש הרבה מאוד מחקרים שנעשו בזמן האחרון שמדברים על הרכב הפלאק ולא על רמת היצרות. היום, במצב היום, מנתחים ומוציאים פלאק מהקרוטיד לפי דרגת היצרות, לפי דרגה של מעל 70% היצרות. ומחקרים הראו שגם במידה והיצרות היא משהו כמו 30-40, אבל הפלאק מוגדר כ-vulnerable plaque, יש סיכון שהוא יקרה ויגרום לשבץ. הבעיה היא שכל המחקרים שנעשו עד היום מעריכים את רמת הנאו-וסקולריזציה בצורה איכותית בלבד, או בצורה שהיא כמותית בערך, נקרא לזה. אין איזה משהו מדויק שמקמת את אותה נאו-וסקולריזציה בפלאק. אז ככה, אנחנו עובדים עם אולטרסאונד, שכמו שצוין כאן מקודם, יש לו את היתרון שהוא ללא קרינה לעומת סיטי. הוא מכשיר שהוא יחסית זול ויחסית זמין, נמצא היום בכל בית חולים, יש כמה מכשירים במרפאות, והוא נותן לנו אפשרות לרזולוציה לראות דברים עד 50 מיקרון. אם אנחנו משתמשים בחומר ניגוד, מקודם צוין שסיטי למשל נותן רזולוציות של 300 מיקרון. והסדר גודל של הכלי דם שיושבים בתוך הפלאק זה באמת סדר גודל של 50-100 מיקרון. החומר ניגוד שאנחנו עובדים איתו זה בועיות בגודל 1-3 מיקרון, ככה שהן יכולות להיכנס לכלי דם, ויש להן תכונה ייחודית שאם אנחנו משדרים בתדר מסוים, הן נותנות לנו עדים חזרה בחצי מהתדר הזה, וזה לא קיים ברקמות הגוף, ולכן אנחנו יכולים לבודד את האזורים שאנחנו לשם מזריקים, שזה הדבר. אז המטרות של המחקר שלנו, קודם כל ליצור כלי אובייקטיבי, ליצור כלי אובייקטיבי שמאפשר לנו את הכימות של אותה נאו-וסקולריזציה, ולבנות את העץ אורקיקים, עד עכשיו עשינו את זה בדו-ממד, על מנת להעריך את הסיכון ל-vulnerable plaques. בקצרה, איך נעשתה הבדיקה הקלינית? הבדיקה הקלינית נעשתה לפי פרוטוקול שהיום הולכים איתו בקליניקה. יש לנו את הבדיקת אולטרסאונד הרגילה, שזה הלומן בשחור וזה הפלאק, האזור הלבן.
ואחרי זה עשינו דופלר כדי לראות שבאמת אנחנו מסתכלים על המקום הנכון. אנחנו רואים פה שבאזור של הפלאק יש לנו מהירויות יותר גבוהות, יש זרימה טורבולנטית, ומה שהוספנו לפרוטוקול הזה זה את ה-contrast imaging, או מה שנקרא harmonic imaging, שזה החומר ניגוד שלנו. הפלאק עכשיו נראה בשחור, ואני מקווה שאתם מצליחים לראות עם התאורה והמקרן שיש פה נרווסקולריזציה שנמצאת בתוך הפלאק, זרימה של חומר ניגוד בתוך הפלאק. אני אפרט ממש, ממש בקצרה את אותם שיטות שעבדנו איתן, כי אני בגלל אופי הקהל ובגלל לחץ הזמן, עבדנו בשני שלבים. השלב הראשון, שלב שקראנו לו קיומולציה, אינטגרציה, ששם לקחנו תמונות שונות לאורך הסרט, ופשוט עשינו אינטגרציה לתמונה אחת. בגלל שהאזורים, המצבורים של חומר ניגוד הם לא רציפים, לא ראינו כלי דם רציף, אלא ראינו מצבורים בדידים, ברגע שאנחנו מקרינים את זה על תמונה אחת, אנחנו מקבלים משהו יותר שלם. השיטה השנייה זאת השיטה שמצוינת פה, שהיא עקיבה. מצאנו את האובייקטים הרלוונטיים, אלה שחשבנו שהם מצבורים של חומר ניגוד, ועקבנו אחריהם לאורך התמונות, כמו שאתם רואים פה. מה שזה נותן לנו, יש לזה יתרון מאוד מאוד חשוב, שזה נותן לנו את אותה התנהגות זמנית של אותם אובייקטים, ואנחנו תכף נראה איך זה תורם לנו לתוצאות מדויקות יותר. השלב הראשוני, לא משנה באיזה שיטה אנחנו עובדים, השלב הראשוני הוא זיהוי האובייקטים. פה יש לנו שני אובייקטים בפלאק, פה יש לנו גם אובייקטים שזורמים בתוך כלי הדם, ופה גם שניים, וזיהינו אותם. זה השלב הראשוני, זיהוי של האובייקטים. אחרי זה, בשיטה של האקיומולציה, זה הפלאק שלנו, מצאנו את הדפנות של הפלאק ותחמנו אותו בשיטות שאני לא אפרט כרגע. מצאנו את האזורים שחשודים כמצבורים של חומר ניגוד, על פי רמת בהירות, על פי שטח. זה בתמונה אחת, וכשעושים את האינטגרציה לאורך כמה תמונות, מקבלים משהו שהוא יותר שלם. וזאת השיטה השנייה, השיטה של עקיבה. עוד פעם, אני מקווה שאתם רואים פה עם ההערה, אבל זה מקרה של שני אובייקטים, וזה מקרה של הרבה מאוד אובייקטים. התמונות מימין, הגרפים מימין זה ציר X, ציר Y ומספר הפריים. אתם רואים שכשמדובר על משהו שזורם, הדיספלייסמנט, ההעתק שלו לאורך הפריימים, הוא יחסית גדול. וגם פה רואים את זה. כשהאובייקט הצהוב, הכחול, התכלת והאדום, זה אובייקטים שהם יחסית סטטיים, ולכן הם לא נכללו פה בגרף הזה של משהו שחשוד ככלי דם. זה היתרון הגדול של התנהגות זמנית, ששם אנחנו יכולים להפריד בין משהו שהוא ארטיפקט, משהו שהוא סטטי, לבין משהו שהוא באמת כלי דם. עכשיו, יכול להיות, יש כאלה שיגידו שיכול להיות שהדברים הסטטיים זה לא ארטיפקטים, אלא זה כלי דם בניצב. גם זה אפשר להראות שסביר להניח בסבירות מאוד גבוהה, זה לא נכון, אלא זה ארטיפקטים, אבל זה עוד פעם, זה לא לפה. ולא משנה באיזה שיטה אנחנו עובדים, אם באקיומולציה או אם בטרקינג, אנחנו בסוף יכולים לבנות את עץ הזרקיקים. אז פה יש לנו שני ענפים, ופה יש לנו ענף אחד שמתפצל לשניים. מבחינת ולידציה, את החלק השני של לחלק הראשון של המחקר עשינו ולידציה על ידי היסטולוגיה. לקחנו 22 חולים שהיה להם הייתה להם דרגת נאו-וסקולריזציה בתוך הפלאק גבוהה יחסית. הם כמובן באו עם כל הרקע הקליני של בעיות קרדיו-וסקולריות, סוכרת, היפרלפידמיה, והוצאנו את הפלאק שלהם בניתוח 24 שעות אחרי, חתכנו את הפלאק לחתכים של 5 מיקרון, וספרנו את הדברים הרלוונטיים. אם זה מבחינתנו תאי דלקת, שזה שני אלה, ואם זה כלי דם. ספרנו בכל אחד מהחתכים ועשינו מיצוע לאורך בין החתכים השונים. מה שקיבלנו זה את שני הגרפים האלה. הגרף הראשון מראה לכם את שטח הנאו-וסקולריזציה, לחלק לשטח הפלאק, את היחס הזה. כמו שראינו, כמו שמצאנו בהיסטולוגיה,
אל מול מספר תאי הדלקת במילימטר מרובע. ומקבלים פה קורלציה של 4 ריבוע שווה ל-0.71. כשלוקחים ומשווים את היחס הזה בהיסטולוגיה לאותו יחס שטחים באולטרסאונד, אנחנו מקבלים 4 ריבוע של 0.79, שזה קורלציה לא רעה בכלל. לגבי החלק השני, לגבי העקיבה, איך עשינו ולידציה לעקיבה? אז קודם כל פה נלקחו 28 חולים, עם 73 אובייקטים שנבחרו מתוך החולים האלה. את העקיבה, אנחנו לעקיבה עשינו ולידציה על ידי עקיבה ידנית, סימנו את המיקום של האובייקט הרלוונטי בכל אחד מהתמונות, בכל אחד מהתמונות. הסימון הכחול זה הידני והסימון האדום זה האוטומטי. אפשר לראות שאין, שהמרווח בין שני הסימונים האלה הוא בדרך כלל של פיקסל אחד או שניים. הדבר השני, הסוג השני של הוולידציה, היא ולידציה שנעשתה לקלסיפיקציה, לארטיפקטים ולכלי דם. לפי הראייה, לפי מה שרופאים אמרו לנו, יש לנו 40 ארטיפקטים ו-33 כלי דם. אתם רואים ששמונה מהארטיפקטים האלה, זה הוויז'ואל וזה מה שהאלגוריתם מצא, שמונה מהארטיפקטים נלקחו בתור כלי דם, בגלל שלפעמים יש תנועה גדולה של הארטיפקטים, לפעמים יש קפיצות בסרטים שהם יותר רועשים, אבל סך הכל 65 מתוך ה-73 אובייקטים סווגו כמו שצריך. והסוג האחרון של הוולידציה נעשה על הגרדינג של הנאו-וסקולריזציה, זאת אומרת אם יש הרבה נאו-וסקולריזציה בפלאק, מעט, אז עשינו את זה גם האלגוריתם, מה שאתם רואים פה וגם הרופאים, עשינו את זה באותה שיטה שזה לפי מספר כלי הדם שראינו בפלאק, אם זה 0, 1, 2 או 3, זה הרופא הראשון, זה הרופא השני וזה האלגוריתם. בממוצע היה 75% הצלחה בין האלגוריתם לרופאים, כשאתם רואים שיש פה שוני בין הרופאים. בגלל זה נורא חשוב לנו כלי אובייקטיבי שלא יהיה תלוי, מצטער שאני אומר את זה, שלא יהיה תלוי בכם הרופאים. כמה שפחות יהיה תלוי רופא. וזהו. ומבחינת סיכום של הנושא הזה, אז ראינו שיש מספר תאי הדלקת שלנו באמת טעם פחות או יותר את מה שראינו בספרות, את הערכים שראינו בספרות. יש שוני בין מה שקיבלנו בהיסטולוגיה ובין מה שקיבלנו באולטרסאונד בחלק הראשון של המחקר, כנראה מכמה סיבות. הסיבה הראשונה היא מריחה לאורך קרן האולטרסאונד, הסיבה השנייה היא שאנחנו לא יכולים להיות בטוחים שהמישור, החתך שאנחנו רואים באולטרסאונד הוא לגמרי אותו חתך שאנחנו בדקנו בהיסטולוגיה. אנחנו הקטנו נזקים בזה שבדקנו כמה חתכים שונים, והדבר השלישי זה שבשיטה הראשונה כשעושים את האקיומולציה אנחנו לוקחים גם דברים שהם לאו דווקא כלי דם, זאת אומרת גם את אותם ארטיפקטים שהצלחנו לבודד בשיטה השנייה, וזה באמת היתרון המשמעותי ביותר של השיטה השנייה. עכשיו כמובן, וזה לסיכום, שהדבר הכי הכי נכון והדבר הכי הכי מדויק יהיה להשתמש במשהו שהוא תלת ממדי. היום אין מטמר שהוא תלת ממדי וסקולר, יש לחברה, פיליפס הראו לנו מטמר כזה. הוא לא נתן תוצאות כמו שקיבלנו בדו ממד, אז בגלל זה אנחנו עכשיו מנסים כן לבנות משהו תלת ממדי על ידי מערכת אוריינטציה ומטמר דו ממדי ולבנות את זה לבד. וזהו.